בוקר טוב אנשים, אנחנו בתדרוך מבצעי לפני פעילות על א', מדובר בא' ברמת מסוכנות גבוהה מאוד. רווק בן 28, בעל דחף מיני גבוה או בעל אופי כוחני. ריצה עונש מאסר בגין עבירות על קטינים. אני אומר עוד הפעם, אני מדגיש, תהיו ערניים, בחור מאוד מאוד מסוכן לציבור. המפוקח לבוש מכנסיים וחולצה לבנים, חולצה קצרה, צ'יפו, עם השחורה. קיבלתי, אני מבקש מכל הצוות לאשר את הדיווח של 33. 35 מאשר. 37 קיבל. 32 קיבל. 38 קיבל. אני פה מטעם חוק, אני עושה את זה לטובת הציבור ולשמור על הציבור. אז אם לפעמים אני צריך להיכנס לקרביים של האדם, אז אני עושה את זה. 33, אתה קשר עין? האובייקט עכשיו תכף אתה... חולף אותם עכשיו. המעקב אחר א' התנהל לפני כמה ימים, הוא החל בבוקר ברחובות תל אביב. המטרה, לוודא שהאיש הזה, עבריין מין מסוכן, שומר על המגבלות שהוטלו עליו. זו שגרת יומם של אנשי יחידת צור. כולם קצינים בשירות בתי הסוהר. הוא עושה יותר מדי פניות, תראו שהוא לא עושה בדיקות עלינו. הם פועלים כבר 5 שנים מתוקף חוק מיוחד, ותפקידם לפקח ולעקוב אחר עברייני המין שמשתחררים מהכלא לאחר שסיימו לרצות את עונשם ולאחר שעברו אבחון שבו נקבע כי הם מסוכנים לחברה. הפיקוח הזה יכול להימשך מ3 ועד 20 שנה. מה פתאום אתם עושים את זה? מה פתאום שירות בתי הסוהר? על פניו זה נראה כמשימה משטרתית מובהקת. יש פה אוריינטציה משטרתית, בזה אין שום ספק, אבל אנחנו מכירים אותם הכי טוב. רוב המפוקחים שלנו היו כלואים בבתי סוהר. הקציני פיקוח שלי היו גם כן קצינים בבתי סוהר, ולכן אנחנו מכירים אותם הכי טוב שיכול להיות. אנחנו יודעים איך להתמודד איתם, אנחנו יודעים איך ללוות אותם, ולעזור להם אחר כך גם בהמשך. כיום יש 700 עברייני מין מפוקחים, יותר משליש פדופילים, השאר, אנסים ואחרים בעלי סטיות מיניות מסוגים שונים. כמו למשל העבריין הזה שנתפס על חם בגן שעשועים שאסור היה לו להיות בו. צוות המפקחים עקב אחר כל צעד שלו, מהספסל ומהאופניים. בסופו של דבר, קצין הפיקוח מגיע אליו ומרחיק אותו מהגן. אסור לנו לחשוף את זהותם של המפוקחים, במדינות אחרות זה מותר, אנו גם מנועים מלחשוף את זהות המפקחים של שירות בתי הסוהר. הפיקוח נעשה במעקבים סמויים, בפגישות גלויות, בהתחקות טלפונית ובמידע מודיעיני. מה העניינים? אתה עדיין במירון? אתה לא מסתובב לי שם במקומות של ילדים וכאלה, למה אתה יודע יש בלשים? תיזהר, אתה שומר על עצמך. אני לא דואג, מסתכלים עליך כל הזמן, אתה יודע. בסדר, יאללה, ביי. מה העניינים? בסדר? מה שלומך? ברוך השם. בסדר? בסדר, תודה. איך עבר השבוע הזה? אבל בסדר גמור. תגיד לי, סמך, ומה קורה, יעני, עולם הילדים? מה קורה עם היצרים פה? היום זה עולה לי בראש, אני רואה את זה כסכנה. ואני לא רוצה לחזור לגיהנום הזה של הבית סוהר. סמך הוא בן 50, מתגורר לבד, ריצה 10 שנים בכלא לאחר שפגם מינית במשך 2 בשתי בנותיו, בנות 10 ו-12. אתה יכול לתאר לי מה עובר לך בראש כאשר אתה הולך ברחוב ורואה ילדה? כשאני לא יודע, אז אני רואה סכנה, אז אני לוקח שמאלה. ואני חוזר על זה מה שעשיתי לבנות שלי. שזה יכול לקרות, אני צריך להיזהר.
וואחד מלחמה, נכון? מלחמה. מתי זה תוקף אותך, המלחמה הזאת? מתי במיוחד? זה נשאר בפנטזיות, זה לא נגמר, זה תולעת שחופרת בראש. זה כל הזמן בראש, וצריך לדעת להתמודד עם זה. יש מצב שתגיע לנקודה שלא תוכל להתגבר על היצר? על גופתי המתה. 37, תעבור אותי. ובחזרה אל א' שאחריו אנו עוקבים. הוא אמנם עובד במרכז תל אביב, אלא שהפעם הוא הצטרף אל חברו במכונית הסובארו. הנסיעה הזאת מדאיגה יותר ויותר את צוותי המעקב. תעלה ימינה, עושה פרסה, קח שמאל, קח, כנס. ניסה. כנס. הדריכות של צוותי המעקב מגיעה לשיא כשמתברר שעבריין המין המסוכן נכנס עם חברו לפארק הלאומי ברמת גן. הוא נכנס להרחבה, שאף אחד לא ייכנס להרחבה עם הרכבים. תחילה הם האכילו שם את הברווזים, אבל אחר כך העבריין נראה לפתע ליד שתי ילדות קטנות. כרגע הם כן יצרו קשר, והוא מדבר איתם, אפילו עם הקטנה שנראית בת 3. כמו כן, שתי ילדות קרובות אליו, עכשיו נוסף ילד נוסף, כל מתגיע. הילדות היו מאוד קרובות לעבריין המסוכן, הן גם היו לבד, אבל גם צוות המפקחים היה קרוב, במרחק מטרים ספורים ובשליטה מלאה. זו הסיבה שבמקרה הזה מפקדת היחידה החליטה שלא להתערב, בהמשך א' יקרא לבירור. אתה לא מרגיש סוג של אני האח הגדול שבעצם שולט במידה רבה על החיים הפרטיים של בן אדם, נכנס לו, תסלח לי על הביטוי, לתוך התחתונים? קודם כל, אני כן נכנס לפעמים לתוך התחתונים של האדם עצמו. כל זה כמובן נעשה בנחישות וברגישות. רוב הדברים שאנחנו עושים הם נעשים בצורה סמויה. אנחנו לא גורמים לסביבה להרגיש או לחוש באיזה משהו שהוא שונה או משהו שהוא בולט מבחינת המפוקח. בכך בעצם אני חושב שאנחנו שומרים גם על הפרטיות של המפוקח וגם על שלום הציבור. מתחילת השנה נעצרו 7 עבריינים מפוקחים שביצעו שוב עבירות מין למרות שכבר היו בטיפול היחידה. כל מקרה כזה נתפס שם כישלון צורב. ולמרות זאת, מדובר ב1% בלבד מכלל המפוקחים, ובהקשר הזה צריך לומר שלא כולם שלמים עם הפעילות של יחידת צור. יש בעיה עם העיקרון. והעיקרון שבו המדינה מאפשרת לעצמה לעקוב, לפלוש לפרטיות, להגביל אנשים אחרי שהם גמרו לרצות את העונש שלהם, הוא עיקרון מאוד מאוד מסוכן. והאבל הגדול הוא החשש מפני איזו מגמה של התרחבות שהיא כל הזמן באוויר. להפעיל את אותו מנגנון גם על קטינים, להפעיל את אותו מנגנון גם לגבי עבירות אחרות, להפעיל את אותו מנגנון לא רק 5 שנים אלא 20 שנה או 30 שנה. אנחנו מדברים על צו של בית משפט, הוא לא בן אדם חופשי לגמרי, הוא מקיבל מגבלות, דהיינו יש אזורים שאסור לו להיות בהם, יש אזורים שאסור לו להסתובב בהם, יש אנשים שאסור לו להיפגש איתם, הם אנשים מסוכנים לחברה, והתפקיד שלנו זה להגן על החברה. מצד שמאל רואים את אחד האנשים שלנו יושב בתחנה, ממתין ליציאתו של א', מצד ימין אנחנו רואים אחד האנשים שלנו וגם ממתין ברכב. אנשי יחידת צור פועלים בכל הארץ. המעקבים הממושכים במגזרי האוכלוסייה השונים מחייבים אותם להתמזג עם הסביבה. אף אחד לא יבחין למשל שזהו שלומי, שנראה כאן כמו תושב השכונה לכל דבר. הם עובדים מסביב לשעון, המילה שליחות היא לא מילה מגונה שם, ובדרכם הצנועה גם להם יש מדי פעם ביקורת. והיה לנו דבר כזה שבעצם במשך שבוע שלם, שזה 24 שעות, יושבים על בן אדם והוא נתפס ופשוט הוא שוחרר אחרי מספר ימים. נתפס על כך שהוא עבר על הצו? כן. ושברגע שזה מגיע לגורמי משפט וכאלה, אז שם אני מרגיש שקצת מקלים במקום הזה.
הם לא ממהרים לרוץ לבית המשפט בכל מקרה שנראה כהפרת צו. למשל עם א', שנצפה בקרבה מסוכנת לילדות בפארק הלאומי, הם מאפשרים הזדמנות אחרונה, שיחת אזהרה עם קצין הפיקוח. אתה למה אתה פה? מן הסתם, על, תקרא לזה עבירת גבול מסוימת. מה זאת אומרת? תפרק לי. הפרת צו, תקרא לזה אולי. אוקיי. אין לי שום בעיה שאתם מאכילים ברווזים, אין לי שום בעיה שאתם נותנים צדקה, יש לי בעיה שמדברים עם קטינים. זה רעיון אזהרה. זה רעיון אזהרה? אוי ואבוי לפעמים. נכון. זה בעצם כרטיס צהוב שאנחנו מוציאים עכשיו. כרטיס הבא זה אדום, זה אומר חזרה לביצוע. ולמי שעוד מתלבט האם ולמה בכלל צריך את היחידה הזאת, כדאי אולי לשמוע את עופר על מעקב אחר אחד העבריינים היותר מסוכנים שהיה בפיקוחו. הוא הגיע לאזור פתח תקווה, לבית ספר גדול, די גדול. הוא המתין שם על הברזלים. הצוות היה מאוד מאוד ארוך. הוא הובחן עוקב אחרי קבוצה של בנות. ברגע ששתי בנות נכנסו לבניין המגורים שלהם, הקישו את הקוד של האינטרקום, הוא נתן ריצת עמוק לדלת על מנת שלא תתרק, ואני אחריו. והבן אדם נעצר שנייה לפני שהוא נכנס איתם למעלית, וכשהוא נוטרל, המכנסיים שלו היו פתוחים. התמונה הזאת של שתי קטינות בתוך המעלית, ואני מפריד את המפוקח מהמעלית נסגרת, והמבט של השתי קטינות שהן לא מבינות מה קורה בכלל, ומה היה עלול לקרות בתוך המעלית, פשוט לא יוצא לי מהראש. לא, התמונה הזאת לא יוצאת לי מהראש. ועכשיו נותרה השאלה, למה רק עברייני המין? האם לא נדרש פיקוח כזה גם אחר עבריינים מסוכנים אחרים שמשתחררים מהכלא?